כן, אנחנו כפי שאמרנו, שבוע הזה ושבוע הבא נעסוק בהלכות חנוכה. דברים שאמרנו בעבר, נחזור על הדברים ככה. צריך לחזור על החגים, על הדברים. הגמרא מסכת שבת, דף כ"ג, אמר רב הונא, הרגיל בנר, הביאן לבנים תלמידי חכמים. מה זה רגיל בנר? מהדר בנר, איזה נר? אומר רביה, נר שבת ונר חנוכה. זוכה לבנים תלמידי חכמים שנאמר, כי נר מצווה ותורה אור, על ידי נר מצווה זוכה לתורה אור. יפה. ושאלה באחרונים. זה לא מרשם בדוק אבל. תכף תראה מתי זה מרשם בדוק. התחלת לחמם אותי על הסובה. סבח אלחיר אומרים, תמיד בלק. עוד לא נחתי. מי זה? הנה, ממליץ פה. התקפה מכל החזיתות. ככה. קודם כל שואלים האחרונים, למה זוכה לבנים תלמידי חכמים? תגיד שהוא יהיה תלמיד חכם. תגיד, הרגיל בנר, הוא יהיה תלמיד חכם. מה מתרצים? רצו שגם האישה תהנה. אם הוא יהיה תלמיד חכם, היא לא תהנה. בנים תלמידי חכמים, היא תהיה לה שכר גדול, אבל היא לא תהנה. יש לי תלמיד חכם, אין לה פרטיות, אין לה כל הזמן נסיעות, טלפונים, טרטורים, אבל בן תלמיד חכם, רק שבחים קוצרת. אבל שאלנו פה שאלה, האם זה מרשם בדוק? שואל את זה סבו של מרן אחידה. אומר, והרי ראינו, מה אמרת שכיוונת? גם הוא כיוון, חוכמה לכוון לתירות לא קושיות. אומר רב בן ציון, להקשות זה פרושו שלא הבנת. אבל פה זה קושי יפה. פה זה קושי יפה. אומר ככה, הרי ראינו רבים שהקפידו בנר שבת ונר חנוכה, ולא זכו בנים תלמידי חכמים. נכון רבי יוסף? קושייה או לא קושייה? אה? מה הוא מתרץ? מתרץ סבו של מרן אחידה, אומר, אם אדם יקיים את כל ההידורים לפי כל השיטות, מובטח לו. גמרא. שבת כ"ג. איך? לא. שואל שאלה יפה פה עורך דין. זה סוחר זה. אומר, זאת אומרת שהגמרא התכוונה על ההידורים שהיו עד הגמרא. זאת אומרת, אם מצאת הידור מהרב מרדכי אליהו, מהרב עובדיה, הרב אלישיב, זה לא רלוונטי. ככה הוא אומר. תשובה. רבותינו, מה שאומרים, הם מתכוונים, תתעדכן לפי יפתח בדורו כשמואל בדורו. הבנת אותי? אני יודע, אני כבודו לא פרייר. כל הידור כל פוסק והזה שלו. בוא נתחיל, עכשיו ככה אני רוצה להדגיש. מה ההידור שלנו? תכף. לא, אנחנו צריכים לספוג את כל ההידורים של כולם, זה הבעיה, זה הולך ומוסיף. זה לא שדור הבא בהוריד הידורים ישנים. זה כל שנה מביאים משהו חדש. אמת שיש הידור שקשה לבצע אותו, אמן, אבל זה לא אומר שאל תעשה כלום. תעשה חלק. מביא כף החיים בתפש ע"ג בשם חסד לאברהם, עיקרי הדת, תרני, 15 דרגות יש בסוג החנוכיה. מה זה חנוכיה? קודם כל חנוכיה לא חובה, לא חייב חנוכיה. כל בית קיבול שמחזיק את השמן והפתילה יצא ידי חובה. קח את השיש במטבח, יש לך קנט. שפוך שמן על השיש, תפזר פתילות ותדליק יצא ידי חובת חנוכה.
כן. זאת אומרת, צריך שיהיה כלי קיבול, לא צריך איזה. עכשיו, אתה עושה כבר כלי קיבול, כלי, פה מתחיל הדרגות. הדרגה הגבוהה, כותב הרב, זה זהב. זהב זה מאוד יקר. זה חנוכיה קטנה יכולה להגיע לאזור ה-50,000 שקל. ובכוסיות בדקנו, זה יכול להגיע בין 8,000 ל-10,000 שקל. שנה שעברה עשינו בדיקות יסודיות. בין 8,000 ל-10,000 שקל. רק הכוסיות הקטנות, הכי קטן, כאילו... הלכתי על המינימום. זה זהב. זה קשה. אז דרגה פחות, זה גם קצת קשה, אבל בר ביצוע. זה, הביניסים, כסף טהור. זה עולה 9 כוסיות, אזור 700-800 שקל, נכון? בערך. תלוי אם זה עבה או לא. אחרי זה נחושת כלל דומה לזהב, אחרי זה נחושת אדום. אחר כך בדרגה ברזל. ברזל פשוט, 30 שקל. אחרי זה עופרת, אחרי זה, סליחה, בדיל ועופרת, אחרי זה זכוכית. זכוכית, היפות האלו, הן פחות מברזל הפשוטה. וזה לא המודד היופי, איכות החומר. אחר כך מביא עץ בסוף. עץ, איזה יופי זה עץ? כל הבית מעוטר בעצם. לא, בסוף זה הפקקים של הבקבוקים. אחרי הזכוכית, עץ, עצם וכו', חרס וכו'. עכשיו, השאלה היא כזאת. זו השאלה המעשית כל שנה, שצריך לתת בה את הדעת. הכוסיות שבחנוכיה. לפי מה אני הולך? לפי הכוסית או לפי החנוכיה? זאת אומרת, אדם קנה חנוכיה מזהב טהור, כדי לא להרוס אותה, שם כוסית מכסף. או הפוך, קנה כוסיות מזהב, שם בחנוכיה מכסף או מברזל. מה עושים? יש בזה, רבותיי, הבאנו בספר 3 שיטות. שיטה אחת אומרת, הכוסית הוא המודד. שלי זה? מחילה, רק מים. שיטה אחת אומרת, הולכים לפי הכוסית. לא משנה מה, החנוכיה, הכוסית, בדיוק. יש דעה אומרת הפוך, הולכים לפי החנוכיה. היא מחזיקה את הכוסית. הדעה הממוצעת, תלוי איזה כוסית יש לך. יש כוסית שהרגלית שלה ורגליהם רגל ישרה. תקח את הכוסית, תעמיד אותה לשולחן, הכוסית תעמוד. אם הוא עומד, אז החנוכיה לא מחזיקה אותו, הוא מחזיק את עצמו. אז אני מתייחס אליו, כאילו הדלקתי בכוסית. זאת אומרת, יש לי חנוכיה מכסף טהור, וכוסית זכוכית כזו, מה יקרה? מדיק בזכוכית. ירד, הפסדתי את כל ההידור של הכסף טהור. שם 6,000 שקל חנוכיה, סתם. תודה רבה, רבי ויקטור. יישר כוח. ואם הרגלית שלה היא סגלגולת או שפיצית קונוס, לא עומד, מי מחזיק אותו? חנוכיה. חנוכיה? היא תהיה הקובעת. זאת אומרת, אחד יגיד לי, תשמע, אני החלטתי שאני רוצה להדר קונה כוסיות מזהב, אני אגיד לו, אל תשים בשום חנוכיה, תדליק רק בכוסיות. למה? כי יש דעות שבכל מצב החנוכיה היא גוברת על הכוסית. אז זה מה שאתה תשקיע פה הרבה כסף, בסוף תסגור את זה על כסף. כוסיות פלסטיק שיש היום, זה הכי למטה. זה נפט, זה לא בדירוג אפילו. שכוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל יום ידברו. אני לא אשכח, אתמול הייתי שיעור בסדרות. כשיצאתי, ראיתי אותו בשיעור כבר. ישב מישהו בשיעור, מוסר לכם דרישת שלום. היה אתכם פה שנים, עזב את המקום פה, אני התפלאתי הרבה זמן לא בא לשיעור. מי?
איך המשפחה? זרביב. זרביב עבר לסדרות. אמרתי לו, מה אתה עושה פה? עברתי דירה, אמרתי לו, עם סודרש לכל החברים. עכשיו, אדם אומר, תראה, אני רוצה להשקיע כסף, או להשקיע בשמן טוב, או בחנוכיה טובה. מה אני אשקיע, אני אגיד לו? אומרים רבותינו בשמן. מדוע? שמן זה עיקר ההדלקה. חנוכיה... יותר קרוב ללהבה. זה... לקיבול. לקיבול. עיקר ההדלקה זה... איך? האיזור נראה בחנוכיה ולא בשמן. מה זה נראה? איך נראה? לבחוץ לא רואים חנוכיה בכלל. לא רואים. האור צריך שיהיה צלול. האור כן, את החנוכיה כמעט לא רואים, רבי שלמה. רק מי שעובר קרוב לחלון שלך, מי רואה בחושך איזה חנוכיה? מה שאתה אומר, ירד לנו כל הערך של המצווה הזאת, עם הפלסטיק הזה, כולם עם הפלסטיק מזליקים. זה לא יכולים לעבור. קודם כל, לא כל מה שאתה עושה כולם עושים. אל תגיד, אל תלמד אותי מה כולם עושים. מי פה מדליק בכוסית מפלסטיק? אחד לא ירים יד. אתה תוריד את היד, מה אתה מרים את היד? זה מה שמוכרים. לא, זה שסינים, הז'נונים, זה בכלל לא יודע אם זה תקני בכלל. זה אם האש נתפסת על הפלסטיק עולה באש כל הכוסית. כולנו מדליקים. מי זה כולנו? קונים זכוכית היום, מי עושה פלסטיק? אבל כולם יקונים את האלה. מה? הבסיס? לא, זה משהו אחר. מה אתה מדבר? החד פעמי הזה? בסופר? אז רגע, שנייה. עכשיו, היה פעם, אתה זוכר, היינו קונים את הבסיס עם הכוסיות ריק, היה מפלסטיק, לא פחות ולא יותר. פלסטיק. איך עושים דבר כזה? איך מכון התקנים נותן את זה? אומרים, אתה שם צינורית, יש לו תיגע בפלסטיק. וזה סכנה. פתיל צף, אתה שם אותו, טיפה זז, כל הכוסית עולה באש, אין משחקים בזה. אמת? אם אין לו אוויר. לא, לא כביר, האש נוגעת בפלסטיק, הוא פלסטיק. תראה, קודם כל, העצה טובה אני אגיד לך, רבי מיכאל. זה לא הלכה, זה העצה של ידיד. כל השיטה הזאת של העצלנות הזאת, שקונים כוסיות מוכנות, עוד מעט ירצו להדליק את החנוכה באפליקציה. יא חביבי, הכנת המצווה זה היופי שלה, להביא את הפתילות, להרטיב, ללכלך את הידיים, זה הידור מצווה. שרואים בבית 10 דקות אתה נלחם עם הפתילות ומסדר ומדליק ומחבב ומשחיל, זה הידור מצווה. מה זה הוא בא לך פה כמו איזה שף, קונדיטור, פותח את הפלסטיק, אל תיגע שלא תרטב. שמה זה אקונומיקה? זה קודש קודשים זה. זה דבר. דבר שני, מי שמכין את החנוכה זה אישה. למה? אומרים רבותינו, קדמונים הספרדים, היא שייכת יותר בסגולה של בנים תלמידי חכמים, לכן האישה תכין את החנוכיה. אם אתה קונה בסופר, לא הכינה כלום. מה הוציאה מהארון, שמה על החנוכיה, תודה רבה. זה אחד. בנוסף, תכף ניגע בסוג השמן, ונראה שהאלו יש בהם קצת פחות מודרים. לכן אני אומר, רבותיי, זה לא צורה, באמת לא צורה. היופי של המצווה זה ההכנה שלו. אמת? רבי מציון. קוטנה, אתה לוקח אותו, מרטיב אותו, משחיל אותו, שם את הפתילה, תכף נראה מה הסדר, איך שמים את הפתילה, מה שמים לפני מה. פה אין לך כלום, עקפת את כל ההנהגות החשובות. סדר הכנת הכוסית, תגיד לגברת. הגברת מכינה את נרות החנוכה, נרות שבת, האיש מכין את הנרות שבת. כך כותב רבנו ארי. אומר רבי עקיבא איגר, שלושה דברים צריך אדם לומר בתור ערב שבת עם חשיכה. זה משנה. עיסרתן, ערבתן, הדליקו את הנר. מה זה הדליקו את הנר? אומר, הדליקו את הנר כי הוא הכין את הנרות. וזה שלוש עבוד נשים מתות בשעת לדתן, זירות בנידה ובחלה ובהדלקת הנר. האיש, התיקון של חטא אדם, שהוא מכין את הנרות. חנוכה, האישה מכינה. איך מכינים את הנרות? מה יש להכין? יש מה להכין. דבר ראשון, תשימו את הפתילה בכוסית, כשהכוסית ריקה. זרוק את הפתילה לבפנים. פתיל צף, תבדוק טוב אם זה טוב. היום החברות, לא יודע מה קרה להם. החור לא באמצע, מדליק איתו נרות שבת, חוזר מהתפילה, עשו סלטות, כל הנרות קבעו.
לצערי כמה פעמים זה קרה עד שברוך השם התפטרתי מהם. איך? עד שש בבוקר, העיגול הקטן יפתילה עם בעלתה קטן, עד שש בבוקר דלוק. ככה שמן, אני אראה לך את הכוסית ככה, טיפה מים, ככה. שמן עם האור, אחרי בשביל 10 שקל, לא שרה. מור מסתכל, מה אני אענה לך? הוא רוצה ללמוד את מור. לא, הוא רוצה שנזמין אותו שבת, שידליק לי את הנרות, שאני פרייר. הוא רוצה שאני אזמין אותו כדי שידליק לי נרות, ואז... תשאר במושב, תשאר במושב. אנשי הערים, תשארו במושבים. יש פתילות, יא חביבי, יש הרבה חברות פתילות על הפנים. אני לא צוחק איתך. הפתיל עושה סלטה, אתה בא לחב ערבית, אין נרות שבת. הצמר גפן הזה, יש חברות גם הם על הפנים. קניתי איזה חברה, לא משנה מה, תשחיל אותו, תדליק אותו לפני כן, אני מדליק את הנרות שבת לפני שבת, לראות שזה הכל עובד טוב. מחבא, אשתי באה, מדליקה. בדיוק. לא לוקח סיכונים. נגמר הסיפור. מי שנכווה ברותחים נזהר בצונן. זה הדרך הטובה ביותר. הצמר הזה... אתה עושה את ההכנה הזו כי הארי הקדוש קודם, זה תיקון הברית והעניינים. זה לא בשביל להכין, לבדוק אם זה נכווה או לא. אתה עושה סקר? מה בדיוק אני מתכוון? לא, יש בזה עניין, אני קראתי. מה אתה רוצה ממני בדיוק? אני קראתי שיש בזה עניין. אז מה אתה רוצה? לא, אתה אומר לא נדלקים, נדלקים בכל מצב אני רואה. הפתיליות. נכבה, נכבה אחר כך. יש מהם בעייתיים שנכבאים, עשה לו ניסיון. איך הייתה שאלה שלא היה לך תשובה? האמת, לא היה משהו שאין לך שאלות עליו. שאלה, חלקית, אני שומע. הלאה, שם את הפתילה קודם, אחרי זה שם את השמן. האמת, מה אחרי ישים? יש ספר ניתאי גבריאל מארצות הברית, הוא מביא שם סדרת מקורות שהוא דן מה לשים קודם אחר כך, את השמן או את המים. כל המקורות שהביא, אין שום משמעות למה שאמר, כלום. רגע, שנייה. יש עניין גדול לשים מים. אל תגיד מה פתאום, הלו. תפתח את המקורות, תראה. למה, מה הסיבה? המים זה רמז למים הזדונים, זה הרשעים. השמן זה רמז לצדיקים, והשמן צף על הרשעים. שמן צף או שוקע, רבי יוסף? כל שמן צף? כל שמן. לא אמרתי לכם? מצאתי שמן שלא צף. מי אמר? הנה רבי חיים, כל הכבוד. אתם זוכרים מה אמר רבי חיים? זוכרים או לא? יש ספר החיים, אח של המהר"ל. ספר החיים יש הרבה, יש רב שלמה קלוגר, רב סיטרון, יש כמה. אח של המהר"ל כותב, סוף הספר יש כל מיני הנהגות מעניינות, כותב, קיבלתי. כל שמן בעולם צף, חוץ משומן דבר אחר, עשה את זה הקדוש ברוך הוא להראות שפלותו שלא יצוף אל הישקע. מי הולך להדליק בשמן דבר אחר? מי אמר להדליק? אני מסביר לך מה העובדות. עכשיו, הוא כותב שם מה תשים קודם, אין הבדל מה תשים. העיקר לשים את הפתילה הראשונה כמו המקדש, אחרי זה תשים את השמן, לא את המים, למה לא? המים הרטיבו את הפתילה, תסתבכת. אמת? ואחר כך תיקח מים, תפטף בפינה של הכוסית, שלא ישפך על הפתילה, ואומר המערמשיק, כמו שבקידוש צריך שהכוס יהיה מלא, גמרא בברכות אומרת, חמישה דברים נאמרו בכוס. חי מלא, שטיפה הדחה. עוד דבר אמרתי? כמה אמרתי? ארבע, חמישה ראשי תיבות, חמישה. חמישה שהם ארבעה. חמישה, חי מלא, שטיפה הדחה. כך כותב גיליון השס. זה עוד עניין, הכוס. מלא, אומר המערמשיק, גם כוס החנוכה יהיה מלא. אין לך מספיק שמן? מלא למעלה. מלא למעלה.
איך? מלא, מלא, צריך שיהיה מלא. לא רק גדותיו שיגלוש, כי יש כאלה שומעים על גדותיו, כן? בני חנוכה תשים אותו עד הסוף, הכי טוב. איך? חמישה, ראשי תיבות. חמסה, בדיוק. עכשיו, שמן ההדלקה, כל השמנים קשרים לנר חנוכה, רק שיתפס. אפילו נפט, נפט אפשר להדליק בו נר חנוכה. כן. ושומן של דבר אחר, גם אפשר. חוץ מהשם השמן. איך? חוץ מהשם השומן שמן. לא, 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 לא. לא, גם, גם, אתה יכול להדליק. מותר בענה. מותר. אבל אומר מרן, מצווה מן המובחר להדליק בשמן זית. למה שמן זית? יש בזה כמה טעמים. פרי חדש. אחד אומר, אורו יפה, צלול. אחד אומר, עוד טעם, זכר להדלקה במקדש. ואחד אומר, זכר לנס. הדלקה זכר לנס. שמן זית, מי שצעק וחידש בעיקר הכניס את המושג הזה לרחוב, זה היה הגאון הרב מרדכי אליהו והגאון הרב אלישיב. הם הכניסו מושג חדש, להדליק בשמן זית ראוי לאכילה. הם שעשו את הרעש והם שכנעו את המושג הזה בכל הציבור שהדרו בדבר. אז שלחתי למרן רבי עובדיה מכתב, שאלתי אותו רבנו, האם זה בזבוז? או שלהדר בשמן זית ראוי למאכל. מה זה ראוי למאכל רבותיי? ראוי למאכל באמת, לא כמו כאלו שאומרים, קח למאור, אפילו חומציות גבוהה, אם תשים טיפה בחביתה לא יזיק. אני רוצה לומר להם שגם טיפת נפט בסיר חמין לא יזיק, אחיותי. מתבטל ב-60, אין בעיה. כמו כל הגומיות שבים לילדים, הכל שם זה חומרים של ניר לטמבור. לא קורה כלום. צריך שהוא במהותו ראוי לאכילה. כתב לי, מצווה מן המובחר להדליק בשמן זית ראוי לאכילה. הכוסיות שאתה קונה בסופר, ואם כתוב למהדרין, זה לא שמן זית. ואם כתוב שמן זית למאכל וזה מוצק, שמן זית לא יכול להיות מוצק אם אתה לא מערב בו פרפין. אז עוד פעם זה לא 100% שמן זית. לכן, תקנו שמן זית טוב. עכשיו, בשמן זית לאכילה יש כמה דרגות, אומר רב אלישיב. יש זך, קטית, מנגפת. אני ראיתי באיזה בית כנסת בירושלים, אחרו, פחית. אזור ה-200 שקל עלה השמן. זה הטיפות הראשונות, כמו בית המקדש. זה דרגות הידור, רבותיי. זה הידור. כל החנוכה הזה, רבותיי, מתחילתו לסופו הידור אחד גדול. הידור שהוא מובנה בהלכה. בעיקרון, הדליק נר אחד יצא ידי חובה. להדליק נר חנוכה. אבל מעיקר הדין, הולך ומוסיף, נכון? המהדרין הזה, כולנו צריכים לכתחילה להדר אותו. זה לא כמו איזה הידור שאתה אומר, המהדר תבוא עליו ברכה. זה שולחן ארוך. אתה רואה? מבנה המצווה הוא מבנה של מהדרין. עכשיו, כן. מה עושה את המצווה היותרת? הלהבה, שהיא יפה, או הפתילה? השמן. האמת היא שיש הידור גם בפתילה וגם בשמן. כן, אני אומר לך למה. יש את הבלונים האלה הקטנים, שאתה שם שמן פרפין בפנים, יש לו להבה מדהימה. מדהימה. אז השאלה מה עדיף יותר? אמרתי, לכן הקדמתי את הטעמים. מצד הטעמים, אתה יכול להגיד לי, תשמע, אני רואה יותר יפה משמן זית. כן. קודם כל, אני לא בטוח, אפשר להתווכח על זה, אם זה שמן זית טוב. כן, אבל את הטעמים האחרים יש לך בעיה. יש לו פתילה, כן, כן, זה פתילה. גז, אין לך פתילה. היא לא נשחקת לו כלום, זה פתילה שיכולה להחזיק השנה. אז זה... מה? הגביע, הבלון הזה, יש לו פתילה שהיא לא מתקלה. עגול כזה. כן, כן, לא מתקלה. אבל יש לך בעיה של בית המקדש. אוקיי, אז לכן אני שואל מה עדיף. השמן זית, יש פה כמה נימוקים, לכן הבאתי את כל הנימוקים, לכן שמן זית עוקף את כולם, את הכי יפים. זאת ועוד, לא כל מה שהעיניים שלו רואות, העיניים שלנו לא רואות טוב. איך אני יודע? כל שאני בכלל לא עוקף את הפתילה, היא מסביר פתילה בכלל.
אני אומר, המסתפק מן הנר בשבת חייב משום מכבה, נכון? כן. אז זה מסתפק. קח כפית, הוציא מהחבית, חבית, שמן היה בפתיל צו בחבית, מספיק למשך חצי שנה, לקח בשבת כפית, כפית שמן, הוציא, עבר על מכבה, מה חיבה? תוספות והראש. אחד אמר, הורדת באיכות האור. מישהו רואה הבדל? אם אמרו רבותינו זה ככה, לא יעזור כלום. לא יעזור כלום, זה לא אמונה, זה מציאות, לא, אין ויכוח על הדבר הזה. אם אמרו ככה, זהו, זה המציאות. אחד אומר, מקצר את זמן ההדלקה. אתה רואה לא כל מה שאתה רואה בעיניים. הלאה. עכשיו, יש עוד הידור בנרות שבת רבותיי. ראיתי דעה יחידה, נחלת בנימין, הבאנו אותו בקיבור שבת, יש הידור להדליק נרות שבת בשמן זית ראוי למאכל. מה כן? איך ידוע? לא הבנתי, ידוע מהפוסקים, ידוע מה אתם נוהגים. ידוע מהבית. הבית, אשריכם. אז מצאתי לזה מקור. בגלל השאריות שלו, יהיו בשורוש? הרי אין פה בית מקדש. למה להדליק את זה ככה? כנראה למאכל יותר טוב. שבת מה הקשר? נרות שבת, כתוב, לא, כתוב, לא, יש עניין בדיוק. כתוב שמן זית נרות שבת זה ידוע. כתוב, מצווה מן המובחר כתוב. כתוב נרות שבת שמן זית מצווה מן המובחר. בשבת, לא, בשבת, רגע שנייה, בשבת, אני לא זור, אז תסתכל בספר, לא נראה לי שיש חובה לשים מים, רק לדעת מרן, יש בעיה אם אתה שם מים, לאיזה מטרה אתה שם מים. אם אתה שם שלחבות הפתילה, זה אסור לדעת מרן, הרי מה מתיר? אבל אם אתה מתכוון שלא יתפוצץ הכוס, זה בסדר. מרימים בפתילה. למה פעמים התפוצץ מה? שנים באופן. מה שנים? וואלה, כל הסיפורים המוזרים קורא לכם במושב. כוסית זכוכית, אש, בלי מים, אפילו אצל סיסו מתפוצצת. בוא תראה, תשאל אותו. נכון? מה פתאום? רוב פתילה. מה אני אומר, מה אתה עונה? הוא שם מים, אני אומר בלי מים. אני לא שם מים ובעולם לא התפוצץ. אני שמתי הרבה פעמים והתפוצץ. עם עמוד, לא נראה. תלוי איזה כוס לקחת. תלוי. כנראה אתה שם כוסית פיירקס. דורלקס. כוסית זכוכית. זה המציאות, זה חביבי, נו, לעזור. תבוא פה כולם, תגידו לא, זה המציאות. רוצה ראיה מההלכה? רוצה ראיה מההלכה? רוצה ראיה? לא, לא. אתה רוצה ראיה פשוטה מההלכה? כל הפוסקים דנים אם הוא שם אישי שלא יתפוצץ. מה הם קודם? תגידים, שוממים אלו? מה, רק בן זכאי יודעים מה קורה בעולם? לא, הוא שואל מה עם נר שבועי. מי זה הוא? נר נשמה. מי זה הוא? חבר שלי. מי זה חבר שלך? רבי אברהם. מחילה. מה אומר רבי אברהם מחילה? שואל, נר שבועי. מה יש לנר שבועי? דולק והזכוכית נשארת. אבל זה עבה, זה דורלקס ולא... נו, תענה, אתה איש אלקטרוניקה, מדע וטכנולוגיה. אני לא עונה. תורף שיעלה. הזכוכית היא עבה, מה, ראית את הכוסית של הנר לשמה הזה? דבר איתך על כוסיות של הנרות שבת דקות. אתה לוחץ אותו, מפוצץ אותו. עשר כוסיות ושתים עשרה לא, לא, זה הפשוטים, רבי יוסף. פה האליטות פה, זה לא כמונו. פה קונים כל כוסית בשתים עשרה שקל. אנחנו הפשוטים, רבי יוסף. הלאה. עכשיו, הדלקה בבית הכנסת. אומר מרן בתף ראש עין א'. אה, אפשר שאלה לפני זה, כשאלה לפתיליות? איך? לגבי הפתיליות, באמת יש עניין לא לקחת פתיליות עם צופות בשעבר? זה פלפול סרק. פלפול סרק. זה, אתה שמעת על בריסק? כן.
בריז קרים. זה מחמירים. סופר מחמירים. כל חומרה ש... יש חשש באוויר, מקבלים אותה באהבה. יש להם שם בבית מדרש 15 מחשבים עם מלא USB. כל היום מכניסים דיסק, קולקים, מוציאים. שאלו מישהו, למה אתה עושה את זה? אומר שאתה מכניס, כתוב, התקבלה חומרה חדשה. זה חומרות סרק, הפלפול הזה. זה צורה של הדלקת פתילה. מה זה הסיפור הזה? לא, שהדלקה עושה מצווה, באותו זמן השעבה קודם. גם פתילה תגיד, דלקתי פתילה, והפתילה עד שירדה למטה, החלק הראשון לא נדלקה, הפתילה יש נדלקה, גם לא נדלקה. זה צורת הדלקה. כן, ואם היא גדולה ענקית, מה קורה? העליון נשרף לאט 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 לאט, נכון, הוא מתקלה, אש יורדת, תגיד גם פה, לא הדלקתי טוב. כשהדלקת, הדלקת את האור, ובזמן ההדלקה, למטה היה. איזה דברים אלו, מאיפה זה בא? ויש כאן פלפל, עוד פלפול מעניין. הרי שהדלקת, הפתיל היה בכוסית למעלה. אחרי 10 דקות, השמן נחל וירד למטה, אז הפתילה עברה מקום. אז אם ככה לא הדלקת באותו מקום. טוב, אה? זה בבית זכאי חוטפים. תבין איפה הגענו? למדת עכשיו? הלאה. אומר מרן, בבית הכנסת מניחו בכותל דרום. או בדרום המנורה. מה זה דרום? איפה זה דרום? ימין לזה, מי אמר לך את זה? זה רבים רבים מתבלבלים, חושבים שבתי הכנסת היכל למזרח. קודם כל לא מתפללים למזרח, מתפללים לכיוון ירושלים. מי שגר במעלה אדומים הוא מתפלל למערב. עכשיו הרבה בתי כנסת, המיקום שהעירייה נתנה או המבנה שהקימו אותו לבית כנסת התאים לפי המבנה שלו שהיכל פה. בואו ניקח אתכם בתי כנסת בירושלים, בביתר, בבני ברק. אתם תראו בכנסת 300 מתפללים, מגיעים לעמידה, כולם מסתובבים, כולל החזן. כולם מסתובבים, מתפללים לצד הזה. ההיכל בכלל שם. למה? מתפללים לכיוון ירושלים. אותו דבר אנחנו רואים בארבעת המינים. דרום, צפון, מזרח, מעלה, מטה, מערב. לא הולכים לפי ההיכל בכלל, הולכים לפי, כך מצפן, תראה את הכיוונים. שם זה ארבע רוחות העולם שם. תפילה זה אחרת. כותל דרום, אם הכותל דרום יוצא בהיכל, מדליק אותו לימין ההיכל. רמת הגולן זה דרום. כל אחד יראה לפי האזור שלו. זאת אומרת, אם אתה מסתכל, הבית כנסת לא מחייב שהוא למזרח. וממילא, יש פעמים שאתה מדליק את החנוכיה בדרום, זה יוצא לך בדיוק בהיכל קודש. איך מדליקים אותו בדרום? יש בזה שתי שיטות, וזה יפה מאוד, זה אשכנזים ספרדים. אשכנזים, הם ישימו אותו, נגיד, זה המזרח, נגיד, נכון? איפה הדרום? פה, נכון? צפון דרום. למה? אם פה המזרח, צפון דרום, נכון? יפה, איך תעשה אותו? אשכנזים יקחו שולחן, יניחו את החנוכיה לפה, יעמוד המדליק בין הקיר לשולחן, גבו לדרום, מדליק משמאל לימין, נמצא מדליק ממערב למזרח. ספרדי, הפוך. הפנים שלו לדרום. בקיר. מדליק משמאל לימין. נמצא מדליק ממזרח למערב. זה הדלקה. הדלקה של הבית כנסת שונה לגמרי במהותה מהדלקה של הבית. בית זה עד שתיך לרגל מן השוק. חצי שעה הדלקה, צריך שיש שיעור הדלקה. אתם לא יכולים טיפת שמן, נגיד, אחר כך אני אוסיף. בית כנסת, אין לו זמן להדלקה. יכול להיות פעמים שנדליק את החנוכיה בבית כנסת עם שלוש ברכות, 40 שניות. איך? ההוא גמר מנחה, התחיל מיד ואורחו, מחפור ברכו. אמרו לו, גבי, מה אתה עושה? הדלקת חנוכה, שכחתי. אחרי העמידה נדליק. הגיע, תתקבל, הרביץ. ברכו את השם, אברך עלינו לשבח. נו, מה עושים? אומר רבותיי, לא לצאת כולם, מדליקים את החנוכיה, גמר, כולם יוצאים, נשאר גבי לבד וגם אני צריך לצאת. חיבת החנוכיה וגם הוא הלך הביתה. יש לנו בית כנסת שנקרא שטיבלך. מה זה שטיבלך? חדרים חדרים. מה זה פירוש המילה שטיבלך? חדרים חדרים. מה זה פירוש מילולי? דירות דירות. שטיב, שטיב זה בית. כן, זה דירה. בית, שטיב זה בית. דירה, דירה. לך, זה שטיב לך, בתים הרבה. כן.
להשתים לך בתים, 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 בתים. אתם יודעים, בגור לא אומרים אישה. אומרים או שתיב, למה וכיפר בעדו ועד ביתו, ביתו זו אשתו. שתיב זה בית. או קוראים לאישה נשמה, נשומה. חייל, תמיד דבר עם האישה קצת. נשומה. היה פעם קבלת קהל אצל האדמו"ר, בשעה 5 מתחיל קבלת קהל. מחכים 5:15, 5:20, 5:30, מלא אנשים, ולא פותחים את הדלת. שואלים את הגבאי, מה קרה? ומחכים שהנשמה שלו תצא. שתיב לך, מרן רבי עובדיה פסק, שזה פולמוס גדול בפוסקים, דעתו מדליקים בברכה בכל החדרים שהתפללים ערבית. כל מניין, כל בית כנסת, כל חדר, ידליקו עם ברכה. איזה מניין הרב? שואל רבי שלמה, הבעיה בשתיב לכם שבכל חדר יש 4 מניינים. ואני אגדיל את השאלה שלך רבי שלמה, זה לא רק שתיב לך. רוב הבתי כנסת, לא נגזמתי. אחוז גבוה כסת בארץ, השכונתיים, יש להם את התופעה הזאת שיש מניין ערבית בזמן ושיעור דף היומי בשעה 8 או 9, ואחרי זה יש תפילת ערבית, ובאים לשיעור 50 ו-100 איש שכל אלו הדליקו, אבל הם לא היו בבית כנסת הדלקה של פרסום. מה עושים? שלחתי למרן רבי עובדיה, השיב לי מכתב, כתב ככה: ידליקו בברכה במניין הראשון בלבד. לכן רבותיי, בתי כנסת שעושים מניין שני והגבי חיבת החנוכיה במניין הראשון, אחר כך באו אנשים, לא ראו פרסום נזה של בית כנסת, בדי תדליקו, אין בעיה, אבל בפרסום של בית כנסת לא היה, תדליקו, אבל בלי ברכה. למה? כדי להדליק בברכה בבית כנסת צריך שני תנאים, גם שיהיה את הקופון הזה שנקרא בית כנסת, וגם 10 שלא ראו את הפרסום של בית כנסת. פה יש לך מה? אנשים שלא ראו, אבל אין לך את הבית כנסת, כי זה תדליק. לכן הדליקו בבניין הראשון בלבד עם ברכה וזהו. גם אחרים הדליקו, אבל בלי ברכה, כן? כן, באותו מקום, אותו בית כנסת. הלאה. ראו המניין הראשון הדליקו, הבא המניין השני. חנוכיה דולקת שם, אני לא הדליקו. אם היא דולקת, דולקת, מה אתה שעשה? מה חנוכיה? לא, אם רוצים הדליקו בלי ברכה. אבל הם לא הדליקו בסוף. אפילו. זה מה שאמרתי. המניין השני בא, הם בכלל לא הדליקו. אבל המקום הזה היה בו פרסום, תדליקו בלי ברכה. כל הדלקות ברחובות, הדלקות בעבודה, כל המקומות האלו, אין קשר בין הפעולה לבין ההלכה. לא מתקרב אפילו בסנטימטר. שזה דבר טוב, מה מקובל עליי? זה נותן אווירה של חג, פרסום. במקומות עבודה, אני עד לכמה מקרים שרק תקלה יצא מזה. יש שם עובדים מתחזקים או מסורתיים. למה לא הדלקת החנוכיה? הדליקו בעבודה. גם ברכה לבטלה וסתם סיפחו את הכל. מה זה מדליק בעבודה? ברכה לבטלה זה. אם היה שם מניין קבוע בחדר, אז תגיד, זה כמו בית כנסת. מקום עבודה, יש להם פה אולם תצוגה של מכוניות, מדליקים חנוכיה, מחלקים סופגניות. אם היה מסיבה, דעת רבי עובדיה, איזו מסיבה גדולה, אפשר. טוב יעשו ערבית, טוב, עזוב, אז לא עשו. אבל סתם, באמצע היום, רוצים להדליק בשביל האווירה. אין דבר כזה. ולכן, גם נורה חשמלית, דעת מרן רבי עובדיה, מכמה טעמים, אין לברך עליה. גם מי שתקוע ואין לו חנוכיה, חייל בשטח. הנורה היחידה יכולה להדליק מנורה. הרב אוירבך יש לו קונטרס לחיילים, הוא כותב עם ברכה יכול. הרב עובדיה אומר בלי ברכה. שזה כמה נימוקים. דבר אחד... מה זה הפנס? כל הפנסים. ויש היום... לד. לד בכלל זה בעיה. נורות, נכון. אגס. אגס, חוט להט. זה כמה נימוקים. טוענים שזה גם כן... כיוון שהאור מפוזר בפנים, אז זה כמו מדורה. וגם כן יש טוענים שזה לא כמו בבית המקדש, אין פה חומר בעירה שמתקלה. כמה נימוקים יש בזה? לכן, נורה חשמלית, אין מה להדליק עם ברכה. זהו, זה ההלכה. אבל
עוד דבר, מרן כותב שאין מטענים בחג החנוכה. אסור לצום בחג החנוכה. חופש, שני מאוחר, חבר'ה קמים, האישה קמה ב-11. מתי חצות היום? 11 וחצי. אומרים הפוסקים, אם היא לא אכלה או לא שתתה כלום עד חצות היום, הרי היא עברה על איסור תענית, כמו בשבת שעשו להתעלות עד חצות היום. חנוכה. לא, תטעה משהו. תראה, בשבת, תענית בשבת עד חצות היום, אסור גם לא לשם תענית. ואם זה לשם תענית, אפילו דקה באמצע היום אסור. גמרת חמין? הוא לא יכול להכניס כלום לפה. אחר עוד שתי מנות קינוח, בכלל הוא דחוס. עכשיו הוא יכול להכניס משהו לפה? לא. מה עשה? אמר רבותה, אני מקבל עליי תענית 5 דקות קדימה. לצד. עבר על תענית בשבת. תראו ברש בחד בכיבו שבת. אבל אם זה לשם תענית, נכתב. לשם תענית אמרתי. לשם תענוג, יש כאלה... איזה תענוג? יש כאלה שלא אוהבים לאכול. זה סיפור אחר, יש לו צער כמו תענית חלום. אבל לא דברים על זה, זה עכשיו מילה כרסור. כלומר, אני עכשיו עושה הפסקה לשם זה, לעבוד על התאוות, עובד על התאוות. כן, מקרה כזה, חנוכה, עד חצות היום זה בעיה. מוצאי שבת, מי שמתארח אצל ההורים, יוצא לשבת חנוכה. לדעת מרן רבי עובדיה, גם אם הוא חוזר 2:00 או 3:00 אחרי צאת שבת, שיגיע הביתה להדליק. הרבה פוסקים טוענים לא ככה, מה אתה נמצא אצל האבא? עכשיו זמן ההדלקה? תצא ידי חובה שם. חזרת מהבית כנסת, אתה מוציא רבנו תם. הדלקת החנוכה זה מלאכה דאורייתא, זה אש, מבעיר. אני, מה אני אעשה? הרב רבך אומר, לא לחשוש לרבנו תם בשבת חנוכה, עד כדי כך. אומר, פרסום הנס גובר, זה חומרה, עזוב אותנו מהחומרה. כך אומר רב רבך, תדליק לפני רבנו תם. דעתו של עטרת ראשנו רבי עובדיה, שום דבר, לא תיגע בו יד, עד אחרי רבנו תם. ואם הוא רוצה לכבד מישהו, שידליק במקומו, והוא לא מוציא רבנו תם, אז פה, זו שאלה כללית, בכל מוצאי שבת, מי שמוציא רבנו תם, רוצה לבקש ממישהו שיעשה לו מלאכה. הלכה למעשה, אם הוא נוהג את רבנו תם לחומרה, זה מה שרובנו עושים. אנחנו לא כמו חסידי בלז או צנז. אתה בא להתפלל איתם, מנחה, סמוך לשקיעה, על הדקה ה-90. לא תתפללו כבר. עוד לא, יש זמן. למה? הם הולכים רבנו תם. צנז. גם בבלס. כן, כן, צאז אמרתי. גם בבלס, כי שם תראה מעניינים מאוחרים. סאטמר גם. הם הולכים רבנו אותם. אחד שהולכים רבנו אותם כל דבר, יהיה לו בעל לבקש ממישהו. למה? כי לשיטתך הוא עושה איסור, הוא חליל שבת, איך אתה מבקש ממך חליל שבת? אנחנו לא ככה. לכן אנשים מבקש ממישהו. אבל חנוכה לא צריך להקפיד. תמתין לרבנו אותם, תדליק כמו שצריך ונגמר הסיפור. איך? הבדלה. כן, הבדלה תעשה, תדיר ושינו תדיר, תעשה הבדלה, תדליק לחנוכה בבית כנסת, זה אחרת. עובדים בקודש לחול ומדליק. כי פרסום הנס, אם תעשה אחרי כולם יעלמו, לכן פרסום הנס בבית כנסת זה קודם ולכן ככה יעשה. הרב, ערב שבת בכנסת, מה עושים? סליחה? ערב שבת בכנסת, שלא יכולים לשאת חנוכה הדוקה, זה לא מדליק פשוט? שימו קצת שמן. גם שמראש שאין חצי שעה דקה. ידליק נרונים. זה חצי שעה. אין חצי שעה? בבית כנסת. כנסת. כנסת זה יותר קל. פרסום אליסה. יותר קל. אתה לא חבוטה חצי שעה. אמרתי, ידליק קצת. אלו נרות יום הולדת, בדקתי אותם. עשינו 2 בדיקות. בדיקה אחת, לקחנו את הנרות, שמנו בחנוכיה והדלקנו. הדקים. אתם מכירים את הכחול הזה? לא. חלק לא הספיק חצי שעה. לא מספיק. בא מישהו העיר לי, אומר, אתה לא צודק. למה? הדלקת אותם אחד ליד השני, החום גמר אותם יותר. אמרתי לו, תודה רבה, ואיך מדליקים לחנוכה, לא אחד ליד השני?
אז ביום הראשון תגיד צדקת, זה לא מודד למה שיום ראשון. בדקתי גם בנפרד, זה מאוד גבולי. הזקנים האלו, שהולכים קונים יום הולדת, סבתא שלי עליה, שלום, אתה כל הנאות, מולדת מדליקה. צריך לדעת, יש חשישה שזה ברכה לבטלה. חבר. כן לך הדלקה של חצי שעה. לא, לא שמתחבא, הוא נגמר מהר. בסדר. כן, הוא נגמר מהר, זה לא טוב. לכן יש נרות יום הולדת יותר גדולים, הם מספיקים. יש סגולה בדוקה. זה מטוניס. אוהבים סגולות. אה? בשלמה. אחד בעל החזוני שאומר, תביא איזה סגולה להתחתן. אמרו, למה סגולה? תחתן עם ג'ינג'ית. אומר, הם לוקחים את הפתילות של נר חנוכה, שהדליקו בהם את החנוכה, שומרים את הפתילות, ושהאישה הולכת ללדת, שמים את כל הפתילות בפח, מבעירים אותם, האישה עוברת מעל זה, כן? אומרת פרק תהילים, יש לה לידה קלה. איזה פח? פחית. לא, לא, חלילה, לא פח פלסטיק. לא הצפרדעה. יש לה דליק את השכונה. כי אם אשתו תעבור מעל זה, באמת ייתן לתוך דקה. ייתן לטיק טק. הילד יקפוץ ראש. אבל הזאת, איזה אמא הביאו לי. זה בדיוק, פסט על הפלטה אחר כך, אין בישול החרפיה. זה, שם את זה, עובר מעל סגולה בדוקה. איך? יש מחלוקת איזה פח. האם זה טים או חמוצים? סטרת אחד פח, פשוטה. עוד דבר, אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה בכלל, מיכאל. אני לא יודע אם אתה יודע מה זה, יש מושג בית מלון. יש כאלה הולכים למלון בחנוכה. מה הם עושים? הוא מעדר במצוות. יודע מה זה מיכאל? הולך למלון, אומר, אני בא עם החנוכיה שלי. עם הכוסיות, עם הוויטרינה, אני מבטח את עצמי, אני אדליק בחדר. דעו לכם, מי שעושה דבר כזה? מה זה גזל? ברכה לבטלה, גזל ולא קיים מצווה. מצווה הבאה בעבירה, גזלן. לא מעדר. אין שום אישור. אני שמעתי איזה רב אומר לאנשים, תקחו ויטרינה, הם לא צימו במרפסת. גם מרפסת בדקתי עם הנהלת רשת פטל, שום פנים ואופן. איך אני יודע? היה שנה אחת נסענו עם הרדיו לשבת חנוכה. אמרתי, מה נעשה עם החנוכיה? אני רוצה להדליק חנוכיה, לא רוצה במלון לכולם. אל תדאג, נסדר לך אישור ספיישל. בטוח, הרמתי טלפונים, סידרתם, הכל סודר. הגעתי, באתי עם החנוכיה שלי, אני מגיע, שואל בלובי, סליחה, אומר, אסור להדליק פה חנוכיה. איפה המנהל? הגיע המנהל, שלום לך, אני הרב פה שאמור להיות פה עם הציבור, יומיים שלושה, מטעם הרדיו, אמרו לי שיש לי אישור להדליק חנוכיה. אני רוצה להגיד לך שעבדו עליך. הם באמת ניסו לעזור לך. אני המנהל פה, פניתי להנהלה של כל הרשת. ואמרו לנו ככה, אפילו יבטלו את כל הנופש, כל המאות שנרשמו, אל תיתנו לו אישור להדליק שם, לא במרפסת, לא בחדר. צריך לבטל את הרדיו, לא יש את המופיע שם. לבטל אותו, זה שקרנים. רק בלוב. זה חסיד של גלי צהל זה. סוף סוף הדלקתי אותך, סוף סוף. בטח, הכל מותר לנו. הלאה. הלאה. ויקטור, איפה מורכה זה בא? בקיצור, מי שמדליק, אומר לי יותר מזה. החברת ביטוח לא מסכימה. לא צוחק. מה עשיתי? לא הדלקתי. הדלקתי בלובי. הלובי של המלון הוא כמו הסלון אצלי בבית. מה, לקחתי חדר במלון והלובי לא קשור? יש לי חדר אוכל, יש לי לובי, לכן הלובי מדליקים שם עם ברכה, זהו. איך? כל אורך המלון זה מסגר. כן, איפה שהקצו... כן, הם עושים שם שולחנות גדולים. כתב את השם שלו שם. של מי? שלך? לא צריך כתוב שם. למה? איך יודעים? לא צריך לדעת. חוץ מסוים. לא צריך לדעת שם. מה לא צריך לדעת שם? לא לדעת שם. תגיד לי, בבניין, אם מי זה גר בקומה 7 או 12? לא. הדלקת, זהו. מה צריך לכתוב? היום אין חשש של הרועים.
תדליק בתוך הבית גם לא רואים. עד מה שהגמרא אומרת, שאם יש לו שני פתחים, מדליק בשניהם, כבר לא קיים היום. למה? כי מדליקים בפנים. אז אין חשש. בגלל שיודעים שמדליקים. כי מדליקים בפנים, לא בגלל שיודעים שמדליקים. היו יותר צדיקים מפעם לרחה. היו פעם יותר צדיקים. מה אתה חושב? שבתימן, בתימן לא הדליקו 100% אנשים? כמה אחוז בתימנים מדליק היום? אתה רואה? לא! כי מדליקים בפנים. אז כל מקרה לא רואים. אין חשש. כי יגיד, אה, הוא לא הדליק. מי אמר שהוא לא הדליק? הוא לא הדליק בפנים. למה בפנים הרב? אה? אין סכנה, למה בפנים? מה? לא, אתה מתווכח עם המציאות? לא. המציאות שמדליקים בפנים? המציאות שיש מדליקים בפנים? יש. אז אם יש, אז אין חשש שלא הדלקת. אולי אתה מאלו. לא, בשני שערים כן. זה הסיבה. לכן, זה גם נרות שבת, מי שמדליק נרות שבת בחדר, פרקתו לבטלה. טוב, שם יש פתרון של השמל שם, אבל אין בעיה. כן, נכון, נכון. יש היום נרות מיוחדות שאתה יכול לגלות אותם. נכון. פעם הרגע, אם נזכר. איך? בשבת, האם יהיה מותר מהצד את האור של בית הכיסא בבית מלון ולרד למטה להדליק? יש על זה ויכוח שלם, תראו בקיבו שבת, ויכוח שלם איך מתייחסים לזה, הם כמעשה מצב בתוך בית הכיסא, או בגלל שהוא מאיר אחוז, תסתכל מה כתבנו בקיבו שבת. תסתכל בקיבו שבת. הבאתי בזה את כל החולקים, הבאנו מה למה זה, אתה יודע שם. נגיד משהו מהפרשה. מיכאל, מיכאל, די! תהיה איתנו, מספיק. שחררת קיטור על כל ברמה, מספיק. איך, איך? כן, כן, הנה חינמי. נכון? אומר ככה, וירא יעקב מאוד במיכאל, נו, וירא יעקב מאוד ויצר לו. אמת? מה אומר רש"י? פחד, פחד שמה יערק, פחד שמה יערוף. אומר רבנו המלבי"ם עליו השלום, איפה סיסו? הנה הבוטח בהשם, אין לו לירה מבשר ודם. אמת? אמת או לא? רק הבעיה היא שהרבה אנשים, אתם אומרים את זה, כשבא עליהם איזה אחד, וואר, מנהל חדש, הוא יודע שהוא לא יכול עליו, אז מה אומר? אני בוטח בהשם. שעה לפני, אחד מתחתיו עשה קונץ, אולי אני אדאג לך לפטר אותך, אתה מנסה ללחם בי, אני אגיד לך, הוא לא בטח בהשם. שקלו כל הקיצים, הוא בוטח בהשם. אבל אז תשאיר את זה עכשיו. אבל אני אומר משהו אחר. הנה בוטח בהשם, אין לו לירה מבשר ודם. והירה, עוד מילה אחת היום אני עושה לך פה היום. אם יש לך אומץ. והירה מורה שאין ביטחונו כראוי. אמת או לא? אמת, תראה מה אומר עכשיו. בפרט שיעקב אבינו היה לו הבטחה מהשם ולא היה לו לירה, אז למה הוא פחד? אומר רבנו המלבי"ם, שימו לב, והשם אינו עושה נס למעלה מדרך הטבע רק למי שבוטח עליו בכל ליבו. אה? ויקטור, תחזור. סיסו, חזק, אה? עוד פעם. השם לא עושה נס למעלה מדרך הטבע. רבי מיכאל, שומע, זה המלבי"ם, זה לא כל ברמה. רק למי שבוטח עליו בכל ליבו. ואחר שראה יעקב שהוא מתיירא, איזה פלונטר כפול. אומר יעקב, אני מפחד מעשיו. אז אם ככה מה? אין לי ביטחון. ויצר לו. ויצר לו, לא מעשיו, ויצר לו מהמצב שהוא מפחד. כי אז השם לא יעשה לי נס מעל הטבע. עכשיו צריך טבע, לכן התכונן דורון תפילה ומלחמה. זה יפה מכל השם. חזק. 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 עלייה וקוץ בה. חזק. עכשיו תראה מה הוא אומר. עכשיו בהמשך,
ויאמר יעקב אל ביתו ואל כל אשר עמו, אסירו את אלוהי הניכר וכו', ונקומה ונעלה בית אל ויעשה שם מזבח לאל העונה אותי ביום צרתי, נכון? מה זה המזבח הזה? הודעה. אמת? הודעה. יש מדבקות על המכוניות, אם תודה להשם תיוושע. מכירים את המדבקות האלו? תכתבו מדבקות כאלו. אומר המלבים ככה, כמו שכתב חובת הלבבות, שזה חיסרון לאדם בעבודת השם, כשבא להודות להשם חסדו על העבר, עד כאן בסדר, לא? דברי פיו דברי מודה, והוא מודה, השם תודה לך שסדרת לי עבודה, אבל כוונתו כוונת מבקש על העתיד. בדיוק, הוא בא אומר להשם תודה, תודה לך השם, איך זה, מה בראש שלו? אם אני יודע להשם הוא ייתן לי עוד, שימשיך שעבודה תהיה עוד 20 שנה, שנתקדם. יא חביבי, הודעה שלך לא נקייה, חיסרון בעבודת השם. אומר יעקב עשה מזבח, אומר, אמר שיהיה מזבח הודעה רק על העבר, שעל זה בואו הרבה מצוות בתורה לזכרון יציאת מצרים, ניסים אשר עברו וכו'. תראו מה זה דרישות גם בהודעה להשם. אומר לכם תודה תיוושע, זה כבר חסרון בעבודת השם. כי למה אתה מודה? בשביל להיוושע, אז אתה לא בא להודות, יא חביבי. אחד בא אומר לשני, תודה על מה שעזרת לי. אבל להגיד תודה רבה מתכוון, תמשיך לעבוד, ומה אתה מתעכב פה? נכון או לא? זה דקה מן הדקה. חובת הלבבות, זהו היה בבחינה... הנה, התחיל חלק ציונים. לא, הנה, התחיל חלק ציונים. התחיל באפיקורסות, הנה. היום אומר לו כך, מחר אומר לו כך. התחיל כבר להיות נגד ארוחת הלבבות. תראה איפה הוא הגיע. ברוך ה' לעולם אמן. רבי קשה אומר, תהיה עכשיו עם הבסוט, תראה, עכשיו בשקט לא קיבל את הטיפול שלו. רצות שמענו לבית סמנצית, כל יגדיל תורה ויאדיר. אמן.